חיים קוראים לו השף. היום אני רוצה לדבר על טעות נפוצה שהרבה אנשים עושים בחדר כושר. בכלל קיבלתי הודעות מאנשים שרוצים שאני אסביר קצת על טעות נפוצות. אז הטעות הכי נפוצה שאני רואה בחדר כושר היא שאנשים לא עובדים נכון על מה שהם עובדים. אנחנו נכנסים לאיזו שגרה בחדר כושר, אנחנו באים ועושים מה שהיינו עושים אז, ואנחנו פשוט באים ועושים את זה כמו רובוטים. כל תרגיל שאנחנו עושים, אנחנו בכלל חושבים. לוקחים את הידיים, הרגליים, מזיזים, הולכים הביתה. ואז זה מתחיל ליצור פה איזה דפוס של התנהגות שאנחנו לא קולטים מה אנחנו עושים. ואז אנחנו שואלים את עצמנו למה אנחנו לא גודלים, למה אני תקוע פה, למה זה גדל לאט, למה זה... בקיצור, אנחנו לא עובדים נכון. ואני אראה דוגמאות, לדוגמה אם ניקח חתירה כנגד משקולות בהטייה. אנשים באים ופשוט מתאמצים ולהרים את המשקל. כאלה דברים. או כמו שהסברתי ביד הקדמית בסרטון, כאלה דברים. העיקר להרים את המשקל, בכלל חושבים על מה הם עובדים, למה הם עובדים, מה הם עושים. יש לנו גם את התרגיל ליד אחורית, אנשים לוקחים את כל המשקל ומתרכזים בכמה שיותר להרים משקל. אז הם לוקחים את כל הגוף, מתחילים כאלה. יש אנשים שלוקחים משקולת ושמים על זה. אבל הם לא מבינים שזה לא כמה משקל אתה מרים. זה איך אתה מקבץ את השריר. אם תקבצו את השריר נכון, ככה השריר יגדל. אז מה אנחנו רוצים לעשות? קודם כל, להיות מודעים למה אנחנו עושים. הפעם הבאה שאתם הולכים לחדר כושר, לשאול את עצמכם, בכל תרגיל, מה אני עושה? מה המטרה שלי? המטרה היא לא להרים כמה שיותר משקל, או להזיז את המשקולת או את המוט. המטרה היא לכבץ את השריר. אם אני עובד על גב, המטרה היא להביא את המרפק לגוף, אוקיי? אז המטרה היא להביא את המרפק לגוף, ב-90 מעלות. המטרה היא לא פשוט לדחוף את המשקל, כי כשאתם עושים את זה, הגב שלכם בכלל לא עובד. זה סתם רוטציה של הגוף, אוקיי? להתרכז ולבצע את התנועה בבקרה, באיטיות, ולקבץ את השריר. אז גם בעד אחורי, אנחנו רוצים לקחת את המרפק, להביא אותו לגוף ולהוריד את הזרוע. זה הכיוון של יד אחורית. אין צורך לבוא עם הכתפיים למטה, אין צורך לדחוף את כל הגוף. אתם עובדים רק על עצמכם. הורידו את המרפק לגוף, תבצעו את התנועה הזאת. זה כל מה שצריך לקבץ ליד אחורית. גם יד קדמית, והסברתי על זה כבר. זה התנועה. אם אני אעשה ככה, היד לא תתאמץ יותר. זה התנועה, אין צורך בשטויות כאלה. אז אם אתם רוצים תוצאות, תדעו שהטעות הכי נפוצה זה שאתם באים לחדר כושר ולא יודעים מה אתם עושים. אז פעם הבאה שאתם הולכים לחדר כושר, תהיו מודעים, כל תרגיל, מה אני עושה, למה אני עושה, ואיזה שריר אני מנסה להפעיל פה. אם הסרטון הזה עזר לכם, כנסו לאתר שלי, utcha.co.il, לא אוכצ'ה, זה utcha.co.il, ויש שם מלא מאמרים, סרטונים, הכל בחינם, ותשתפו את הסרטון, תנו לו לייק כזה, ותכתבו לי למטה מה אתם חושבים. שיהיה בהצלחה.